ערב טוב לכם הערב, בערב ערב, בהלת הקורונה, מספר הנדבקים חצה את ה-20,000, מספר המתים כמעט 430, היום דווח על מקרה מוות שני מחוץ לגבולות סין בישראל, ממתינים לאפשרות הגעת הנגיף, הנה למשל מתחם מבודד לאשפוז חולים, שהוקם בבית החולים שיבא, שרק לא נצטרך. גרימת מוות ברשלנות, זהו סעיף האישום נגד קצין המשטרה שירה למוות בסלמון טקה בקריאת חיים לפני כחצי שנה. כתב אישום נגדו הוגש לבית המשפט השלום בחיפה. פגישתו של נתניהו עם מנהיג סודן אתמול הפתיע לא רק את הישראלים, אלא גם את הסודנים עצמם. האם מדובר במהלך אמיתי של התקרבות בין שתי מדינות עוינות, או אולי תרגיל פוליטי או מדיני שנועד לחלץ את סודן מרשימת המדינות התומכות בטרור? נשאל. חלק ממצוק התמוטט הבוקר, דקות אחדות אחרי שניידת משטרה חסמה את כביש 31 בין ערד לים המלח. בתיעוד הדרמטי הזה נראה היטב איך האב קורס על הכביש, למרבה השמחה לא על מכוניות. 16 שנים אחרי שירדו מהמסך, אוזה, שבי, בץ, נולי, חוזרים לפרפר נחמד, בכאן חינוכית החליטו להפיק מחדש את תוכנית הילדים הנוסטלגית, שהתחילה אי אז ב-1982. כן, אני מוכנה לחזור, אני מאוד שמחה, מאוד אשמח. ואחרי שהתרגלנו לשמש חורפית, החורף שוב חוזר, יביא איתו לקראת סוף השבוע גשמים חזקים, שיטפונות בדרום, שלג בחרמון ובפסגות המרכז, ואולי, אולי, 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 ושוב אולי, קצת גם בירושלים, מיד הפרטים. ערב ערב אנחנו מתחילים. שלום לכם, מתחילים בהחלט עם סכנת נגיף קורונה. הנגיף הזה ממשיך לזרוע בעלה בעולם. כאמור, 20,000 נדבקים, יותר מ-400 מתים. כאן בישראל העלו הילוך לקראת אפשרות הגעתו. זהו מתקן ראשון שהוקם לבידוד חולים בבית החולים שיבא בתל השומר, ואולי כמו יוקמו בבתי חולים נוספים בארץ. איש חדשות החוץ יואב זהבי מצטרף אלינו. הקורונה הזו מטרידה מאוד בכל העולם, אבל ממשיכה להטריד במיוחד את אזרחי סין, שעשרות מיליונים מהם נמצאים בהסגר ממש גם ברגעים האלה. כן, נגיד מניין המתים עלה דובי ל-427 בני אדם, אנחנו מדברים על יותר מ-20,000 נדבקים ברחבי העולם, אבל נגיד שוב, מחוץ לסין, רק 211 בני אדם הובחנו כנשאים של הנגיף הזה, הנגיף מסוג קורונה. בבלגיה דווח היום על מקרה הידבקות ראשון, מה שמעלה את מספר המדינות שבהם נמצאים אנשים שנדבקו בנגיף ל-28 מדינות, והיום דווח על מקרה מוות ראשון בהונג קונג. הונג קונג, נזכיר, היא חלק מסין. שזה שני מחוץ לסין מיינלנד, נכון? מחוץ למיינלנד סין, אבל זה שטח ששייך בעצם לסין, כן, במסגרת מדינה אחת, שתי שיטות. יש כאלה שחשבו את זה כעוד מקרה מוות במדינה אחרת, אחרי שאתמול ראינו מקרה מוות ראשון בפיליפינים. נכון. בוא נשמע מה מספרים שם. ובהונג קונג דרשו לסגור את המעברים לסין גופה, סין היבשתית, וגם אנחנו שומעים, וגם למקאו, ומקאו מפסיקה את פעולת בתי הקזינו שלה, וגם אנחנו שומעים על מקרה אלימות של שוטרים שמתעקשים לאכוף את הבידוד והסגר. כן, אולי נוכל לראות, סליחה, את אחד הקטעים האלה, אבל צריך להגיד, דובי, התקשורת הרשמית בסין ודאי לא מדווחת לנו על אלימות של שוטרים כלפי אנשים שמנסים לעמוד נגד הסגר שמוטל עליהם. האזרח הזה ספציפית, מצאנו אותו באחד מאתרי האופוזיציה הסינים, שם טוענים שהוא נעצר, מיד גם נראה אותו מוכנס לניידת, מכיוון שהוא לא עטה מסכה על הפנים שלו, והסינים, אנחנו יודעים, הם מחייבים את כל האזרחים שנמצאים באזורי העוצר לעטות מסכות. ובכלל יש מחסור במסכות, אנחנו שומעים. קודם כל יש מחסור במסכות, וצריך להגיד שהממשלה, לפי מה שאנחנו יודעים, אני דיברתי עם כמה אנשים שנמצאים באזורים האלה, לא מספקת לאזרחים מסכות, אז הם צריכים לרכוש אותם בעצמם. מסכה יחסית סבירה, כזאת שיש לה פילטר, מסנן, עולה כ$5. לא כל האזרחים יכולים להרשות לעצמם את זה. יש כאלה שבכלל לא יכולים להרשות לעצמם מסכות, כמו האזרח הזה, זה לפחות מה שאומרים עליו בסין, ויש כאלה שנאלצים להסתפק במסכות זולות הרבה יותר, כן, סוג של פיסת בד, רק כדי לנסות ולהגן על עצמם, ובעיקר אולי לנסות שלא
יעצרו אותם ברחוב. דיברת על מקאו, בוא נגיד מושל מקאו, הוא אמר היום שהוא יסגור את כל בתי הקזינו במדינה, לא ברור מתי זה יקרה. כן, אנחנו שוב רואים פה את האדם הזה שהתעמת עם כוחות המשטרה בסין. לא ברור מתי זה יקרה, אבל צריך להגיד, זו יכולה להיות מכה קשה מאוד לכלכלה במקאו, שגם היא חלק מסין, מחוז מנהלי מיוחד בתוך סין, ובעיקר מכה קשה לשלדון אדלסון מיודענו, כן, המול של ישראל היום שמחזיק נכון. כמה וכמה בתי קזינו שם. אם נוכל לראות את, כן, בדיוק, את התמונות האלה מיפן יוקוהמה, ספינה, דובי ועליה 3,700 נוסעים, עוקבה מחשש שמישהו מהם נדבק בווירוס. סיפור דומה למה שהיה באיטליה בסוף השבוע שעבר. מאוד, ההיסטריה בכל מקום. בחודש שעבר עלה לספינה הזו אזרח מהונג קונג שלאחרונה הובחן בגופו הנגיף, ולכן עלו רופאים וכוחות אחרים מצוותי החירום ביפן כדי למדוד חום ולבדוק את כל הנוסעים. הספינה הזאת נכון לשעה זו עדיין מעוכבת, אבל בתוך ההיסטריה הגדולה, ההיסטריה הגלובלית הזאת, בארגון הבריאות העולמי מנסים היום להרגיע ואומרים שבשלב הזה אנחנו עדיין לא במגפה עולמית. בואו נראה את הדברים. Currently, we are not in a pandemic. We are at the phase where it's an epidemic with multiple foci, and we will try to extinguish the transmission in each of these foci. אפידמיק, אפידמיקד, אפידמיק לא, אבל אתה יודע, הסתכלתי קצת על המספרים, אחוז המתים מתוך הנדבקים נמוך, משהו כמו 2%. בין 2-3%, אם אנחנו משווים את זה, דובי, למחלות אחרות מסוג קורונה, למשל סארס, שהתפרץ גם בסין לפני כשני עשורים, ומחלה אחת שנקראת מרס, מדובר באחוז נמוך משמעותי בהשוואה לאותם. ברם, כן. שיעור המחלימים מכלל, גם הוא נמוך, כן. מכלל כל אלה שנדבקו, 3%. זאת אומרת שעדיין לא ברור, אנחנו מדברים על כמה מאות מחלימים לפי הנתונים של הממשלה הסינית. עם העסק הזה וכל 20,000 הנדבקים, שיש החושבים שזה בעצם מאות אלפים שעדיין לא התגלו, אם זה הולך לכיוון מוות או החלמה, זה עוד לא הוכרע סופית. כן, אנחנו צריכים להגיד גם שאנחנו מסתפקים כמובן על הנתונים שמספקת הממשלה הסינית. בארגון הבריאות העולמי כל הזמן אומרים שהסינים נוהגים בשקיפות מלאה. אני אגיד שאולי כן צריך לפתוח, כן, לשים על מלאה זה, כן, כן, לפתוח משקפיים ולהביט על זה טוב יותר. נגיד דובי שאנחנו עדיין מנסים להבין מה גרם לנגיף הזה, ואתמול כתב העת המדעי הכי מפורסם בעולם, אולי נייצ'ר, מפרסם מחקר של כמה חוקרים סינים שטוענים שהנגיף מקורו בעטלפים. הם ביצעו התאמה גנטית בין אנשים שנדבקו בנגיף לבין עטלפים, הם מצאו התאמה של 96% בין הנגיף שהתגלה בעטלפים לבין אותם בני אדם שנדבקו בו. אולי עטלפים, זה כבר לא יעזור, כי אנשים גם נדבקו בנגיף. זה מה שקורה בסין וגם בעולם. ברור. אל תאכלו עטלפים, ואנחנו נדבר על שאלת העטלפים בהמשך. תודה, יואב זהבי. אל מול הטענות כלפי השלטונות הסינים, כאילו עסקו בהסתרת המחלה בשלביה הראשונים, היום מכנסת שגרירות סין בתל אביב מסיבת עיתונאים, מבקשת מהעולם סולידריות ולא שערים נעולים. כתבנו שרון עידן מצטרף אלינו. שרון, ישראל סגרה את עצמה מול סין במסיבת העיתונאים הזאת. הם מנסים לשכנע שהפאניקה קצת מוגזמת, שרון. כן, ערב טוב דובי מהשגרירות הסינית בתל אביב. תשמע, קודם כל צריך לומר, הדבר הזה הוא מאוד מאוד חריג. כלומר, גם במשברים קודמים עם סין, אפילו אם אנחנו הולכים אחורה כמעט 20 שנה לאזור הסארס, מעולם אני לפחות לא זוכר שהשגרירות הסינית מכנסת ממש מסיבת עיתונאים פה בטרקלין, בשגרירות עצמה, ופונה למעשה דרכנו אל הציבור בישראל. הדבר הזה הוא מאוד מאוד חריג, הוא לא מתאים לסינים, הוא רק מראה לנו או מלמד אותנו על היקף, הייתי אומר, גם באמת הפאניקה שאוחזת במדינת הענק הזאת. בעצם ממלא מקום השגריר אומר היום כמה דברים מעניינים. קודם כל הוא פותח בזה שהוא מודה לראש הממשלה נתניהו ובכלל לממשלת ישראל גם על הסיוע בזה שהיא מציעה כמובן לשלוח דברים לשם, וגם נאמר, נקרא לזה בסיוע המנטלי, כלומר אנחנו כמדינת ישראל איתכם העם הסיני, אנחנו אומר, מעריכים את הדבר הזה מאוד. ובעצם לאחר מכן הוא עובר, הייתי אומר, לסדרה של תרצה הסברים, תרצה שכנועים מדוע המצב הוא לא כל כך קטסטרופלי כפי שהוא, הייתי אומר, מסתמן או משתקף בתקשורת. קודם כל הם אומרים, המספר של המתים הוא יחסית נמוך, בוודאי אם משווים את זה למגפות בעבר. הוא נותן דוגמאות על בייג'ינג ועל שנגחאי, בעצם ערים עם יותר מ-20 מיליון איש בכל אחת מן הערים האלה, והוא אומר, היה לנו מקרים בודדים של תמותה בהן, לכן הפאניקה אולי מובנת, אבל היא בהחלט מוגזמת. ומעלה הכל הוא אומר, ממשלת סין על הדבר הזה
עם ידה מלמעלה. כלומר, אנחנו כל הזמן עוקבים גם מדענים שלנו בעניין של מה שקשור לחיסון אפשרי, וכמובן גם הדברים שאנחנו עושים בפועל. הוא מדבר ונותן דוגמה למשל על אותו בית חולים שכולנו ראינו שהוקם תוך משהו כמו שבוע, 10 ימים. הוא אומר, בסופו של דבר, סין גם תיפגע כלכלית מהאירוע, זה אין ספק, אבל אנחנו לא אגם קטן, אלא אוקיינוס ענק, ולכן בסופו של דבר תהיה פגיעה, אבל אנחנו נדע להתמודד את זה, משבר, הוא יחלוף. שוב, הוא מסכם בתודה גם לעם בישראל וגם כמובן לממשלה. בוא תראה, הנה חלק מהדברים שהוא אומר כאן היום בבית השגרירות הסינית בתל אביב, לקהל הישראלי, בבקשה. This is the time for facts, not fear. This is the time for science, not rumors. This is the time for solidarity, not stigma. The increase of the confirmed cases, suspected cases and acute cases are all declining. The new cases outside Hubei province is also decreasing. The developments show that the epidemic is preventable, controllable and curable. סולידריות כן, אבל ניסיון שהנגיף הזה לא ייכנס בשערי ישראל, גם כן. עניין אחר, יותר מחצי שנה לאחר הרג הנער סלומון טקה בחודש יוני האחרון, מורשם היום קצין המשטרה שירה בו בגרימת מוות ברשלנות, כך עולה מכתב האישום שהוגש לבית משפט השלום בחיפה. כתבתנו לענייני משפט שלי טפירו מצטרפת אלינו, שלי שלום. עיקר הטענה נגד השוטר היא שהוא ירה לקרקע במקום ירי אזהרה לאוויר שהיה מונע את כל הטרגדיה הזו. נכון מאוד דובי, כתב האישום שהיום מוחלט באופן סופי ורשמי להגיש אותו נגד אותו קצין סיור, בעצם מייחס לו גרימת מוות ברשלנות בכך שאותו קצין שגה כמה פעמים. ראשית, כאשר הוא בעצם מחליט לירות לעבר האספלט ולא להסתפק בירי באוויר. יתרה מכך, אומר כתב האישום, אותו קצין יכול היה לירות לעבר קרקע שממש הייתה צמודה וסמוכה למקום האירוע. אנחנו יכולים לומר שסלומון טקה הרי בסופו של דבר נהרג מאותו נטז, מאותו כדור שבעצם התפצל, ונטז פגע בגופו והרג אותו. ואומרים לנו בפרקליטות, זאת אומרת במחש, שלמרות נסיבות מאוד חריגות של האירוע הזה, כלומר העובדה שאותו קצין משטרה מותקף גם מילולית וגם באבנים על ידי המנוח וגם על ידי נערים נוספים שהיו במקום עוד לפני שליפת האקדח, העובדה שבסופו של דבר הוא פועל ויורה באופן ובניגוד לכל הנהלים במשטרת ישראל, זה מה שהכריע את הכף נוכח העובדה שבסופו של דבר מחליטים להעמיד אותו לדין. זאת אומרת, שלל הטענות שלו לגבי הגנה עצמית, לגבי האירוע שקדם לכך שבעצם אותו קצין היה מותקף, בסופו של דבר במחש שמחליטים נוכח מכלול הראיות והתמונה שעולה שהוא פעל שוב שלא כדין. ועדיין דובי, חשוב לומר שבסופו של דבר הוא נאשם בגרימת מוות ברשלנות, כן. עבירה פחותה מלמשל עבירה של המתה בקלות דעת, שגם הסעיף הזה עמד על הפרק. בסופו של דבר גרימת מוות ברשלנות זו עבירה של צידה העונש המקסימלי עד 3 שנות מאסר. פרקליטו של אותו קצין ששמו אסור לפרסום, הוא אומר כי מחש טועה, והוא מקווה מאוד שהפרטים יתבררו בבית המשפט, ויתרה מכך הוא אומר שאותו קצין דווקא פעל באומץ בזירה מאוד מורכבת. כל כך מצער, כל כך מיותר, ועכשיו המשפט, תודה רבה לשלי טפירו. תודה. תודה. נצא להפסקה קצרה, ואחריה נביא את התגובות למה שאולי בסופו של דבר עשוי להתברר ככינון קשרים דיפלומטיים בין ישראל לסודן. ברשות הפלסטינית זוהמים על הסכין בגב שתקע במנהיג סודן, כדברי סייבר עיקת. כאן בישראל הקהילה הסודנית חוששת שבסופו של דבר תיאלץ לחזור הביתה. וגם נתניהו לא עוצר אחרי הביקורים שלו בשבוע האחרון בארצות הברית, רוסיה, אוגנדה. עכשיו הוא מתכנן לחרוש את הארץ לאורכה ולרוחבה. קמפיין השטח מתחיל הערב. נעקוב גם אחריו וגם אחרי היריבים מכחול לבן. הפסקה, מיד חוזרים. אם אתה רוצה להגיע לאיזשהו מקום מהר, תצא לדרך לבד. אבל אם אתה רוצה להגיע מאוד רחוק, תצא לדרך עם גג. You've got a friend in me. אביר חידוק. You've got a friend in me. אוי, פאבלו. זה גדול.
איפה אנחנו? יחסים שלהם גם הוא סוג של מסע. באמת מרגיש. אני לבכות. טיול אחרי צבא, מיד אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. כשאני במצב רוח מחורבן ואני מלא תמונה ויש לזה המון לייקים, אני מרגיש ממש טוב. 5 דקות. ואז... לא אכפת לי. לא, לא עושים קעקוע ראשון. כל האנשים כבר בחיים שאני אקירה אותם באינסטגרם. זה על האינסטגרם, באמת. לאחרונה התחלתי לקחת סיפרלט. לא הבינו אותי, והשאר הייתי מפליט. ההתארגנות הזאת הייתה עכשיו כזה לסטוץ שיש לי עכשיו. אני חושב שאני בודד. לא, אני לא לבד, אני לא לבד. אינסטגרם! סטוריז, סדרת תעודה חדשה. הערב, 9:50, תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. התוכנית בחסות... ביטוח רכב הראל סוויץ' משלמים על הקילומטרים שנוסעים. הראל ביטוחי רכב, כוכבית 2010. מאפצ'י קטן ועד למיגרנה. בטוח שהקמול. ערב ערב, אסון נמנע היום וגם תועד לעיני המצלמות. ניידת משטרה חסמה את כביש 31. סמוך לים המלח, מחשש למפולות סלעים, והמפולת הזו אכן התרחשה לעיני המצלמה, כפי שאפשר לראות בתיעוד הזה. בתיעוד הזה חלק מהמצוק התמוטט על הכביש. אפשר רק לדמיין מה היה קורה אילו היו עוברות שם מכוניות, בדיוק באותם רגעים. כתבנו בדרום איציק זוארץ, והצטרף אלינו איציק שלום. אני מבין שלחסימה קדמה תחילת ההידרדרות הדרדרת על הכביש. כן, דובי, זה באמת מזל גדול, כי תראה את התמונות האלה שמצולמות באזור שבין צומת חתרורים לשפך זוהר. זה בכביש שמחבר בין ערד לים המלח. זה קורה לא מעט, צריך לומר, בדרך הזאת, אבל הפעם הראשונה אני חושב שאנחנו רואים תיעוד כל כך דרמטי, שרואים ממש את המפולת הזאת, כל כולה מתועדת מול המצלמה. ואתה בטח שואל איך השוטרים ידעו להגיע לשם ולחסום את הכביש ממש לפני שהמפולת הזאת מתרחשת. אז מה שקורה זה שתושבים שעוברים שם, נוסעים שם על הכביש, רואים את תחילת הדרדרת, כמה סלעים שמדרדרים. ואגב, תראה את התמונות האלה, רכב שעבר שם נפגע מסלע, תראה את המכה ואת הנזק שהרכב הזה סופג למרבה המזל ללא נפגעים. ואז השוטרים, שוטרי אגף התנועה מהמחוז הדרומי, מגיעים למקום, חוסמים את הכביש הזה, ומישהו שנמצא שם מתחיל לצלם, וממש כמה שניות לאחר מכן דרדרת סלעים מאוד מאוד משמעותית. זה קרה גם לפני משהו כמו שבועיים, כאשר הכביש הזה נחסם באמצע הלילה, גם בעקבות סלעים, בעקבות מפולת סלעים כזאת על הכביש, ובמשטרה קוראים לכולם, כל מי שרואה תחילתה של דרדרת סלעים כזאת, כל מי שרואה מפגע בצד הכביש, זה מה שקורה בעקבות מזג האוויר הסוער שהיה כאן בשבועות האחרונים, להתקשר מיד למוקד המשטרה, כי הנה, תראו את המהירות שהם מגיעים וחוסמים. בסופו של דבר, זה גם כנראה הציל חיים, עורק תנועה מרכזי, חשוב, עמוס בעיקר, והאבנים האלה, הסלעים הגדולים האלה, יכלו להידרדר על מכוניות, אז אפשר לומר שהיה כאן הרבה מזל. שרק לא יהפוך לים המוות, ים המלח. איציק זוארץ, תודה רבה לך. תודה. אנחנו חוזרים לפגישה אתמול עם בנימין נתניהו, בינו לבין הנשיא הזמני של סודן על אדמת אוגנדה. הסודני לא צולם עצמו, הפגישה הפתיעה גם את הסודנים, זכתה לגינויים בעולם הערבי. סכין בגב קרא לכך בכיר הרשות צאיב עריקאת. אז מה קורה כאן? למה זה התרחש? מה האינטרסים? רועי קייס, כתב העולם הערבי, שלום. שלום, דובי. ומוניס מרון ארן, פליט מסודן, שיצטרף אלינו מיד, שלום גם לך.
הסודנים רצו לצאת מרשימת המדינות תומכות הטרור, וזה הסיפור? כן, תשמע, סך הכל הסודנים מנסים להקל את הסיפור הזה, זה נפל להם כמו רם ביום בהיר. אף אחד למעשה לא ידע על הסיפור הזה, ואם אתה רוצה ללמוד על אפקט ההפתעה, אפשר ללמוד את זה מהתגובה של ממשלת סודן. לא ראינו, לא ידענו, לא שמענו. בוא נשמע את התגובה הזאת כפי שהיא מצטערת בכלי התקשורת הערבים. הנה. قال وزير الإعلام السوداني فيصل محمد صالح أن الحكومة تلقت نبأ لقاء البرهان ونتنياهو عبر وسائل الإعلام فيما لم يتم التشاور مع مجلس الوزراء بشأن لقاء البرهان نتنياهو. רגע, אז הוא ראש הממשלה או שהוא לא ראש הממשלה? לא, כן, הוא הנשיא. הוא הנשיא של המועצה הריבונית, זה מועצה שהורכבה אחרי לכתו של עומר אל-באשיר, הרודן ששלט עשרות שנים. יש המועצה שגם של אנשי צבא, גם גורמים אזרחים. והם לא ידעו. כן, הם לא ידעו על המפגש הזה של בורן. ותשמע, הם אומרים, אנחנו ידענו על זה מהתקשורת, לא עודכנו על זה. ראש הממשלה, עבדאללה חמדוק, אומר בשעה האחרונה גם לאנשים שהוא נפגש איתם, אני לא ידעתי על זה מראש, על הסיפור הזה. דבר שהוא באמת... אוקיי, נגיד שלא ידעו, אז עכשיו מי שהם ידעים. עכשיו תשמע, יש פגישת חירום, מתכנסים לפגישת חירום בחרטום, כדי לדון במהלך הזה, שלא תואם איתם. יש את ההפגנה היום מול בניין הממשלה בחרטום, שרפו שם דגל ישראל, ניסו להצית אותו. בכל מקרה, יש הרבה התנגדות למהלך, היא נשמעת בצורה הרבה יותר קולנית. בוא נשמע באמת את המתנגדים למהלך הזה. זה לא דגל ישראל, זה בריסטול שזה יהיה לצייר. לא צריך להקציר. הם אפילו לא הצליחו להציט אותו, אני אגלה לך סוד. אבל בוא נשמע את האנשים שמתנגדים למהלך הזה, נשמעים הרבה יותר ביממה האחרונה, הנה. ג'אמע אל-ערבייה היא מולזמה לכל הדואל אל-ערבייה. אינו פי סלאם מוקביל אל-תדבי. هذه خيانة لله ورسوله دولا قد سارت في هذا الطريق من عشرات السنين وما ازدادت إلا تمزقا وتفرقا אז בוא נדבר על האינטרסים. האמנם הם משוכנעים שם בחרטום שעל גבינו הם יגיעו ללגיטימציה בבית הלבן. ישראל, כן, תעשה להם לובי בארצות הברית. הם יוסרו מרשימת המדינות שתומכות בטרור. נמצאים שם בשנות ה-90 בזכות התמיכה של בשיר באל-קאידה, בעוד שלל ארגונים, אחים מוסלמים, חמאס ועוד ועוד. זה למעשה האינטרס הסודני. אבל תראה, צריך להסביר גם שבסופו של דבר המהלך הזה מקבל ביקורת, כי הוא נעשה יומיים אחרי שהליגה הערבית מתכנסת בהוד תפארתה. ואומרת נייט בעצם. אומרת לא, וגם שר החוץ הסודני שם, וזה דבר די מדהים, כי יש שם גם סעיף שאומר שלא תהיה נורמליזציה עם ישראל, בין ישראל למדינות ערב, כל עוד ישראל לא תאמץ את היוזמה הסעודית, אחרי יומיים כנראה זה עבר להם. בהקשר הזה אני רוצה לראות לך גם את התגובות הדי מדהימות שאתה יכול לראות היום בעיתונות הסודנית, באחד העיתונים קראו לזה מפגש הבושה. מפגש הבושה בעיתון אל-אכבר הסודני, ורוצה להראות לך קריקטורה מדהימה של עימאד חג'אג', קריקטוריסט ירדני. תראה מה הוא אומר, הקורונה של הנורמליזציה, כלומר, מנהיגי מדינות ערב, במקום שהם נדבקים בנגיף הסיני, נדבקים בנגיף של הנורמליזציה עם ישראל, זה למעשה תגובות, אבל דובי, יש בשורה טובה, יש גם אנשים שתומכים במהלך הזה ואומרים, יש פה אינטרס כלכלי, אינטרס מובהק, אנחנו צריכים להתגבר על הרגשות שלנו, על מה שהתחנכנו, השנאה לישראל. בוא נשמע את האנשים שתומכים בחרטום במהלך הזה. נחמד, בוא נראה. ظري انا ما شايف في اشكال كون نطبع مع اسرائيل او يكون لنا علاقات مع اسرائيل ما هي ما ضد ديني ولا ضد السياسات بتنهض بالدوله بتاعتي فما عندي مانع انه نطبع مع اسرائيل اذا المصلحه متبادله يعني ما فيها ضرر فمقبوله لانه في دول عربيه زي الاردن غيرها يعني مطبعه مع اسرائيل יפה, האיש ברחוב בעדנו. אתה יודע מי פחות אהב את זה? הפלסטינים. הזירה הפלסטינית, דיברנו על זה, הסאי בריקאת, סכין בגב האומה, סכין בגבו של עם הפלסטינים. אתה יודע מה זה הזכיר לי, דובי? שאחרי 67 אתה זוכר את ועידת כינוס ליגה ערבית שבא... הייתי צעיר, אני חייב להודות. שבא קבעו את 3,000, לא להכרה בישראל, לא לשלום ישראל, לא למשא ומתן ישראל, זה היה בחרטום בסודן, ולכן זה כל כך מרתיח כל כך הרבה אנשים היום. מעניין באמת איך המנהיג שם בסודן יתגבר על כל הביקורת הציבורית הזאת שאנחנו רואים שהיא באמת קולנית מאוד. רועי, תודה. מונים מרון הרן שהגיע מסודן. שלום. כמה זמן לא היית שם? שלום. תודה רבה, דוב, על ההזמנה. ומ-2012 אני כבר לא בסודן. Aha. אני פה בישראל. אני רק רציתי לפני להתחיל להגיד כמה דברים על העבודה של רועי. אני מקווה להגיד, אנשים, דברים משבחים. כן, מקווה. אנשים שמתנגדים למהלך הזה של נורמליזציה עם ישראל, זה תומכי המשטר הקודם, שהם בעצם אנשים של אסלאם קיצוני, והשייח שדיבר מקודם הוא מהתומכים הגדולים של ארגונים טרוריסטיים, כמו אל-קאידה ודאש וכאלה. Okay. אז זה... מונים, בואו נעצום את העיניים, מטאפורית, ונחלום על היום שבו יהיו יחסים עם סודן. אז אני יכול לטוס, אוכל לטוס לחרטום ישירות? איך קוראים לחברת התעופה הסודנית?
זה כבר איננה, השלטון הקודם הרס את הכל. אני צריך לחפש איזה דרך, אוקיי. כן, צריך למצוא. אז אני עושה דרך מצרים, יורד דרומה, חוצה את הגבול. שמע, זה לא כזה רחוק, אפשר ללכת ברגל, כן? כי באתי משם גם ברגל, אז... אבל זה לא מומלץ. אתם כל הזמן אומרים שזה לא מומלץ. כן, אולי אחרי הנורמליזציה הכל יהיה בסדר. קח אותי לאיזה סיור תיירותי בסודן, לאן כדאי ללכת? שמע, האזור שבאתי ממנו הוא מאוד יפה, כן. ערים, נחלים וכאלה, אז אחרי הנורמליזציה אפשר ללכת לסיור שם והכל יהיה אני טוב. אני מבין שמי שיש לו רישיון צלילה, כדאי לו, זה לחוף הים האדום, מאוד, נכון? מאוד, מאוד, מאוד. מאות אתרים. נכון, נכון מאוד. תגיד, מה איתכם? כביכול, ברגע שיהיה הסכם שלום, אז סודן תוכל לקלוט אתכם, ואף אחד לא יבוא איתכם חשבון, ולא ינקום בכם על הבריחה מהשירות הצבאי וכולי וכולי. האם יש דאגה באמת בקרב הפליטים מסודן שאתם תיאלצו לחזור לשם? כן. תן לי רק להסביר בקצרה מה קורה בסודן כעת. למרות שזה מסובך, נכון. כן, אני אבוא לשאלה הזאת. התחילה המהפכה האזרחית בסוף שנה שעברה. המהפכה הדיחה דיקטטורה קשה של אסלאם קיצוני ששלט במדינה 30 שנה. אמנם זה קרה, אבל המהפכה עוד לא הסתיימה, מכיוון שאחרי המהפכה נוצרו שני רמות שלטון. מועצת הריבונות, שהוא הראש ביבי פגש, שהם בעיקר גנרלים צבאיים של השלטון הקודם, עם אותם אנשים שביצעו רצח חם נגד האזורים בדארפור, הרי ענו במילוס הכחול. אז חצי מהשלטון הקודם עדיין נשאר. כן, הם גם השלטון החזק ביותר, כאילו הרמה החזקה ביותר בשלטון בסודן. אוקיי, כדי לקצר את הסיפור. כן. ואז... אתה אומר שעוד מוקדם לחזור הבית. נכון, ויש ראש ממשלה. עוד דבר מאוד חשוב בנוסף לגבי הפליטים שנמצאים בישראל, 99% ממבקשי מקלט שיגיעו לישראל הם מהאזורים האלה. עכשיו, באזורים האלה אין שום שינוי. הרצח עם עדיין ממשיך, הצבא, הגנרלים האלה עדיין תוקפים את האזורים האלה, ולצערי הרב, הגנרלים האלה הם אותם אנשים שהמשטר הקודם משתמש בהם ככלי לרצוח אותם. או שאפשר להגיד באופן גלוי, נחמד פה ואתם רוצים להישאר, לא? אני לא חושב שזאת הסיבה. הסיבה היא שאין שינוי שם, הנסיבות שגרמו לנו לברוח משם ולהגיע לישראל, שום דבר לא השתנה. רק לסיום, כששמעת על הפגישה הזאת של נתניהו עם יושב ראש המועצה, מה עבר אצלך? כן, אז אני מאוד התרגשתי. כן, ממש. התרגשתי מהמהלך באופן כללי, כי אני חושב שזה כבר שבר טאבו של שנים, של עוינות בין שתי המדינות, ואני חושב שכבר זה נקודה שממנה אנשים מתחילים שמדברים על יחסים נורמליים בין ישראל לסודן. עוד דבר מאוד חשוב שצריך להגיד, הגנרל הזה לא היה פוגש את ביבי ללא הסכמה של ערב הסעודית ואיחוד האמירויות. זאת אומרת שיש פה מהלך הרבה יותר רחב מזה שהוא רק פוגש... אינשאללה, נאחל הצלחה למהלך הזה. אנחנו בעד להשכין שלום באזור, הגיע הזמן. תודה רבה, מונים מרון הרן. תודה רבה. רון, תודה. מונים מרון, כן. תודה רבה. תודה רבה. פרסום ראשון שמביא בשעה האחרונה, מיכאי שטיין, כתבנו המדיני, שר החוץ של האיחוד האירופי, ניסה לגייס את כל מדינות האיחוד כדי לפרסם הודעה תקיפה וחריפה נגד תוכנית טראמפ, אבל העניין הזה נבלם. שלום, מיכאי. בזכות מי נבלם? אנחנו לא יכולים לספר, אבל בואו ניתן קצת את ההיסטוריה. היום בצהריים הוציא שר החוץ האירופי בורל הודעה מאוד חריפה מטעם נציבות של שר החוץ האיחוד האירופי, שבו הוא קודם כל יוצא נגד תוכנית השלום, והדבר נוסף, הוא מאיים על ישראל בצעדים, אם זאת תחיל את הריבונות על חלקים מיהודה ושומרון. לא נעבור בשקט על העניין. לא נעבור בשקט, ואיום בצעדים, זה לשון צריך לומר מאוד חריגה, גם כשזה מגיע לאיחוד האירופי, עד כדי כך שמשרד החוץ הוציא תגובה נגד אותם איומים. ומה שאנחנו מספרים, שאותה הודעה היום הייתה אמורה להיות בעצם בעלת משמעות הרבה יותר גדולה, כי היה ניסיון לגייס את כל 27 מדינות האיחוד האירופי שיחתמו על אותה הצהרה, שבין היתר, כמו שאמרנו, מאיימת על ישראל בצעדים, אם יהיה סיפוח של חלקים ביהודה ושומרון. וישגרד אמרו לא, נהיה את הונגריה, סלובקיה, מי החברים שלנו שהצילו אותנו? ישנן מדינות שלא הסכימו לשפה, לאותו נוסח קשוח נגד ישראל.
וגם חלקן, אגב, צריך להגיד, עצם העובדה שמדובר בהודעה נגד תוכנית אמריקנית, הם לא רצו להסתבך עם ממשל טראמפ, אז שני השיקולים האלה גם לא רצו לתקוף את ישראל או לאיים על ישראל, וגם לא רצו להסתבך עם ממשל טראמפ. למרות שזאת הערת אזהרה, למי שנמצא במאהל שם של המתנחלים מול משרד ראש הממשלה, אירופה תצא חוצץ נגד ניסיון להכיל את הריבונות. נכון, אבל כרגע אם אתה מסתכל על הודעות של מדינות האיחוד, לא של האיחוד, של מדינות האיחוד, הם אומרים, אנחנו נבחן את התוכנית, נבדוק אותה, אין שם איזה איום בצעדים ממשיים. גם אגב, המדינות, נקרא לזה, שיותר נוטות לתקוף את ישראל על המדיניות שלה ביהודה ושומרון, אין איום על צעדים אם יהיה סיפוח. איום בצעדים זה לשון מאוד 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 חריגה. ועצם העובדה שכמה וכמה מדינות התנגדו לאותו נוסח מוצע, ברגע שאין קונצנזוס בקרב כל 27 מדינות האיחוד, אי אפשר להוציא הודעה כזאת מטעם אותן מדינות, ולכן יצא היום רק הודעה מטעם שר החוץ. רק נגיד שאם אכן הייתה הודעה כזאת יוצאת, חוץ מהעובדה שלכאורה איום על ישראל היה נמצא על השולחן, זה היה העמדה האירופית הרשמית גם מוסדות בינלאומיים, ממקומות נוספים. במילים אחרות, מדינות באירופה עשו, וגם כנראה ישראל עשתה עבודה, עשו עבודה די טובה, מה שנקרא להשאיר אותנו עם הצהרה קשה, אבל עם פחות שיניים. בוא נראה מה קורה עם יוזמת הסיפוח. מיכאי שטיין, תודה רבה. מיכאל שמש, כתבנו הפוליטי, שלום. שלום, דב. אז כמו שאמרנו, כמה הל לחץ, מאהל מחאה, מאהל שדורש סיפוח עכשיו מול משרד ראש הממשלה, האם זה במשהו יגרום לנתניהו לפעול נגד עמדת הממשל ולקדם החלת ריבונות? לא בטוח שהאירוע הזה הוא כל כך רע לנתניהו, כי בסוף, כחלק מהמאמצים שלו להביא סיפוח לפני הבחירות, נתניהו צריך ונדרש להציג לאמריקאים איזשהו אמצעי לחץ מבית, להראות להם, הנה, תראו, יש דרישה כזאת, יש דרישה כזאת בהתנחלויות. למרות שאם הוא לא יצליח, כל חובבי הסיפוח יודעים למי להצביע, למי שדרש סיפוח עכשיו, ושזה בנט ואנשיו. ברור, אבל לא יקרה מהלך של סיפוח בלי לחץ אפקטיבי מאוד מבית על נתניהו. לכן זה עוזר מצד אחד לנתניהו, מצד שני מבחינה פוליטית, כמו שאתה אומר, זה גם לא בהכרח משרת אותו כשאנחנו רואים את הקריאות מימינה. אבל אני חייב להגיד על מה שאנחנו רואים בימינה וכו', תוקפים אותו מאוד בעדינות. זאת אומרת, ממש, מה שנקרא, בקושי, במילים, לא מאתגרים אותו מי יודע מה מימין. לא נשלפת קשית. ממש לא, לא, מבחינת ימינה. אני מדבר על ימינה, גם לימינה יש איזו קשית קטנה שיכולה לשאוב בה, לנסות. אז לא עושים בשימוש, ודאי שלא בשלב הזה, נותנים לנתניהו לנהל את האירוע הזה, לכן הלחץ הזה כרגע בעיקר כנראה מסייע לנתניהו. בוא נשמע את יוסי דגן, ראש מועצה אזורית שומרון, מהמאהל, הנה. יש כאן הזדמנות שעלולה להיות מפוספסת. אדוני ראש הממשלה, אנחנו, אזרחי מדינת ישראל, בחרנו בקלפי במדינת ישראל, במחירות דמוקרטיות, בך, בנימין נתניהו. אנחנו לא בחרנו בקלפי בארצות הברית בדונלד טראמפ, ואתה יודע מה? אפילו לא בחרנו בג'רלד קושנר. אנחנו בחרנו בך, והכדור נמצא אצלך, ואנחנו מאמינים בך, ומצפים ממך לקחת מנהיגות, כי אתה מנהיג. לתפוס מנהיגות, אדוני ראש הממשלה, ולהכיל את הריבונות עם הסכמה של ארצות הברית, או בלי הסכמה של ארצות הברית. אני חשבתי שהכדור דווקא בבית הלבן, אבל יכול להיות שטעינו. בוא נדבר על מה שקורה בכנסת. אמנם 27 יום לבחירות, אבל הדיון בהסרת החסינות של חיים כץ, או בבקשתו לחסינות, הוא במוקד היום. כן, זה אירוע מאוד מאוד מעניין בכנסת. אפשר לדמיין שאם נתניהו לא היה מושך את הבקשה, הוא היה יושב שם בכיסא ביום זה ממש. נכון, ואפשר גם לדמיין שאם נתניהו היה יושב שם, הדיון היה נראה אחרת לחלוטין. והיה עוסק אך ורק בנאומים פוליטיים. ומה שאנחנו רואים בוועדת הכנסת עכשיו זה בדיוק הפוך. זאת אומרת, חברי כנסת מכל סיעות הבית, שבואו נקרא לזה... אין קונצנזוס נגד חיים כץ. שאשכרה עושים את העבודה שלהם בתפקיד חבר כנסת בוועדת החסינות, ובודקים מבחינת החוק האם מגיע לקבל חסינות או לא מגיע לקבל חסינות. שואלים שאלות, גם חברי כנסת, דרך אגב, מכחול לבן, מישראל ביתנו, אנשים שלא בקואליציה. שיכול להיות שיצביעו בעד חסינות לחיים כץ? חד משמעי. חלקם מה האינטרס שלהם? זה האינטרס הוא ענייני? כלומר, שיקול ענייני? לכן אני אומר, הדיון... יש איזה תרגיל פוליטי להמשך. אני חייב לומר, הדיון בוועדת הכנסת, לפחות מהמעט שאני צפיתי בו, נראה מאוד מקצועי. השאלות של חברי הכנסת הן ברובן ענייניות, אתה יודע, בסוף הם חברי כנסת פוליטיקאים. זה לא הקרקס הפוליטי שיולי אלשטיין חשש ממנו בעניין נתניהו. ממש לא זה, וכן, בוא נשמע את חיים כץ מאוד נרגש, מרמה והפרת אמונים, אלה סעיפי האישום נגדו, הנה. שומע עליי דברים שלא היו ולא נבראו, לקח לי את הבריאות, פגע בי פגיעה, אתה לא מבין, על סתם, ואתה רוצה שאני אשתוק, אני בסך הכל בן אדם. כלום מעבר לזה, כלום. ואני בן אדם ישר. ולא שיקרתי בחיים שלי.
בחיים שלי לא שיקרתי. ואתה יודע את זה. והמילה שלי זה מילה. ואומרים יעשו אותי פה שקרן ורמאי בחיים. שמעת בחיים לא שיקרתי. רק נאמר שהטענה היא שחיים כץ קידם הצעת חקיקה שתיטיב גם איתו וגם עם חבר כן. קרוב. אבל אני חייב לומר משהו על הנאום הזה של חיים כץ. בסוף, מעבר לעניינים המקצועיים של כן מגיע, לא מגיע חסינות, חברי הכנסת הם לא שופטים. הם בסוף אנשים, וגם אנשים עם רגשות, וסביר להניח שהנאום האמוציונלי הזה, כמו נאומים נוספים, כן. מדבר הרבה יותר לליבם, פחות לליבו של היועץ המשפטי לממשלה, שהוא עומד בראש התביעה והגיש את ה... ועומד מאחורי כתב התביעה הזה, סביר להניח שנאומים כאלה, והעבודה שחיים כץ עושה כבר תקופה ארוכה מאוד, הליבם... וואה, אתה רומז שיכול להיות שהוועדה תאשר את החסינות. יותר מרומז שיש סיכוי סביר שהוועדה תאשר את החסינות. אומרים לא בוכים על חלב של נשפך, אבל בהחלט לפעמים מנהלים ככה צעקות סביב איזה כוס חלב. מה קרה בדיוק במטה הליכוד שדיווחת עליו אתמול? כוס החלב היא רק התוצאה של האימות, אימות חריף מאוד בצמרת קמפיין הליכוד. יש היררכיה מאוד ברורה שם, זאת אומרת ישראל כץ עומד בראש, מתחתיו בנושא ארגון הטקסים, מונתה שרה מירי רגב. מי שהיא מנהלת לשכת ראש הממשלה בליכוד, קוראים לה חני בלייבס, והיא בעצם האישה, הייתי אומר, שתי הנשים החזקות בסביבת נתניהו. טובות. הייתי אומר, החזקות מעט פחות מהאישה החזקה. לא אמרתי במשפחת נתניהו. אבל לא אמרת הכי חזקה. כן. אוקיי. לא, הן שתי נשים מאוד דומיננטיות בסביבת ראש הממשלה. גם השרה מירי רגב, שהיא כמובן שרה ונושאת בתפקיד רשמי, אבל חני מנהלת הלשכה בליכוד, היא גם נחשבת... אז על מה היה הוויכוח? מי יותר קרוב לראש הממשלה? לאישה מאוד קרובה לנתניהו, צריך לומר, כבר עשרות שנים. הוויכוח היה מי ינהל את כנסי השטח. והיא מאוד מאוד זעמה על כך שבעצם הסמכויות ניטלות ממנה ועוברות למירי רגב ולשילה אדלר ולאנשים נוספים. ואז התפתח שם עימות שהוא באמת מבייש ובייש את כל האנשים שישבו בחדר, כולל התבטאויות גסות מאוד. למשל, בוא תשתף אותנו. אני מפאת כבוד הצופים מעדיף לא זה, אבל באמת התבטאויות שלא מתאים שיאמרו, ודאי לא בפורום כזה. בעיצומו של העימות הזה נשפכה כוס חלב שהחזיקה במנהלת לשכת נתניהו. מה זה נשפכה? לכיוון... הושלכה, בוא תן לנו איזה סרטוט של מהלך כוס החלב מהשולחן, עד לאן שהגיע. אם אין הושלכה לכיוון זה, אבל מה שאני צריך עם זה לא היה ישר לכיוון הפרצוף. לא, לא, אתה היית שם, לא, לפחות אתה שמעת על מה. ממה שאני הצלחתי להבין, בסופו של דבר כוס החלב שהייתה ביד של מנהלת הלשכה של נתניהו, הגיע לכיוון של השרה מירי רגב, ו... עד כדי מגע חלב בשרה? על זה יש מחלוקת, okay. אבל אני כן יכול להגיד לך שמי שספג את כל, את כל הקוס, או את רוב הקוס, היה מנכ״ל הליכוד, צורי סיסו, שעלו אבל בחפו, היה באזור הזה, והוא זה ש... והוא בחה על החלב שנשפך? הוא לא בחה, הוא הלך מיד לנקות את עצמו, אבל גם שר החוץ, שר החוץ ישראל כץ, שציינו ש... עמד שם באירוע הזה, גם הוא נאלץ להגיע למקום לנסות ככה להפריד, להרגיע את הרוחות. שלא מערבבים בשר בחלב. ממש ככה. ורק נאמר את התגובה של השרה מרגב לאירוע הזה, שהיא אומרת שהעובדות הן רחוקות מה... וכי זו שערה בחוס מים, היא טוענת. וכמובן זו שערה בחוס מים. יכול להיות שיש גם ויכוח על מה היה בכוס. זה מה שהיא אומרת, אבל... משהו על האירוע הזה ועל מירי רגב, שהיא באמת עומדת בראש הארגון של הכנסים האלה, שיוצאים היום לדרך דובי. זה הולך להיות עיקר הקמפיין של נתניהו, כנסי השטח. אוקיי. Okay. היום הוא צפוי להופיע בשלושה ערים, במקביל בני גנץ, ולאורך כל הבחירות מבטיחים לנו שנתניהו יופיע כמעט בכל יישוב שיש בו ליכודניקים. אנחנו כמובן נהיה. היום זה מתחיל. מיכאל שמש, תודה רבה, יוצאים להפסקה, ולאחריה נחזור לפיגוע טרור שלשום בלונדון. סרטון כובש את הרשת היום, כיצד הגיבה מלצרית או סועדת במסעדה לדרישת שוטר שנכנס פנימה וביקש מכולם להתפנות. נראה בהמשך. וגם ההתלהבות בעקבות חזרתה של רשת קנטקי פרייד צ'יקן לישראל, בינתיים בנצרת בלבד. ננסה להבין איך רשת שנכשלה בעבר מספר פעמים מנסה לחזור לשוק עם אוף שהוא בכלל לא כשר. הפסקה, מיד חוזרים. התחזית בחסות
מעל 100 מותגים כבר פה. ואתם, דיזיין סיטי ירושלים, בירה של עיצוב בישראל. דיבני סנטר, המרכז לעיצוב כל הבית. דיבני סנטר! מעל 100 מותגים כבר פה, ואתם, דיזיין סיטי ירושלים, בירה של עיצוב בישראל. דיבני סנטר, המרכז לעיצוב כל הבית. דיבני סנטר! אני לא יודעת איך אנשים אחרים מכירים חברים. אני לא יודעת למה אני לא מצליחה. Every day I spend my time להיות המתאי כאילו הכי בן ולהיות המתאי הכי בא כאילו השני לא טוב ואני עושה אותו כל החיים סטורי, סדרת תעודה הערב, 9:50 תעשו אחת ועוד אחת כאן 11 אנחנו גרים בתל המטרה הסופית שבית המקדש יעמוד על הר הבית אתה צריך למסור את הנפש? למסור את הנפש ארץ ישראל נקנית בייסורים יש לי רצון השם למלא אז אתה רוצה לבנות בית מקדש בהר הבית? האתגר שלנו זה לתרחד את המנה העיקרית. זה נראה קצת כמו כיפת הסלע. בואו לאכול איתי, מחר, אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. מחר בפגישה ירון לונדון, האיש שכבר 60 שנה שואל בטלוויזיה שלנו את כל השאלות, את כולם ואת עצמו, מגיע פעם אחת לענות. תגיד, מסיבת גן לא שאלת אותי. מסיבת גן. אני אשאל. מחר. סרנגטי, מוצאי שבת בתשע, תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. התוכנית בחסות. אין ארוחת ערב בלי קוטג' תנובה. תחזיר, תחזיר, זה לא שלנו, זה של הקריין. ביטוח רכב הראל סוויץ' משלמים על הקילומטרים שנוסעים. הראל ביטוחי רכב, כוכבית 2010. ערב ערב, התפרצות נגיף קורונה התרחשה בשוק הדגים של וואן. השוק הזה, כשמישהו שם אכל עטלף, נגוע בנגיף, עוד לא הגיעו שם לפיישנט זירו, החולה הראשון, האדם שנדבק, אבל הסיפור הזה בוודאי לא גורם נחת לחובבי עטלפים בעולם. אנחנו אומרים שלום לאשת העטלף הישראלית, נורה ליפשיץ, מייצדת עמותת עטלף. שלום נורה. מעניינים. שמעי, לא נעים לדעת ש... הטלפים הם אלה שהעבירו לבני אדם את נגיף הקורונה. קודם כל, לא הייתי אומרת לדעת, הייתי אומרת חשד, הייתי אומרת חשש, הייתי אומרת תיאוריה. תמיד דבר ראשון שעושים זה מאשימים בעל חיים, כמעט תמיד זה הטלפים, גם בסארס וגם בנגיף הקודם שהיה, הבולה. גם ישר ישימו את הטלפים, יצאו בריש גלי, מאמרים, מחקרים. ורק אחרי 6 שנים יצא מאמר שסותר את זה, ואחרי 11 שנים יצא עוד מאמר שסותר את זה. אני מבין שזו התזה של החוקרים עכשיו, שאותו שוק של חיות בר, שמחר הטלפים למאכל, אם הבנתי נכון, הוא זה שהעביר את הנגיף, את הקורונה לבני אדם. מי אוכל הטלפים בעולם? עד כמה זה נפוץ העניין הזה? לצערי הרב אוכלים, כל בעל חיים אוכלים איפשהו בעולם, הטלפים אני יודעת שאוכלים באפריקה וכנראה גם באזור של סין. למה? אין לי מושג, אין פה יותר מדי מה לאכול, אבל בסדר. ושוב, אם תאכל בעל חיים חולה, כל בעל חיים חולה,
ברור שאתה תדבק במשהו, אבל שוב פעם, אנחנו לא יודעים שהטלפים חולים, אנחנו לא יודעים שהטלפים מפיצים את זה, זה עדיין בגדר תיאוריה ראשונית נורא, כמו שהיה בסארס ובאבולה, והוכח בסוף שזה לא נכון. אני מבין שנמצא מתאם נורא של 96% בין הנגיף שנמצא בבני האדם, שנדבקו באזור הזה, לבין הנגיף שנמצא בטלפים. אבל לא נתווכח על העניין הזה. האם את מרגישה מטלפונים שאת מקבלת, מהתעניינויות, שאנשים מודאגים שמה הטלפים יעבירו את המחלה הזו? אז אנשים מודאגים, אבל להפך. אנחנו מקבלים המון המון פניות לעמותה דווקא מאנשים שאוהבים הטלפים, אנשים שמכירים את הדף פייסבוק שלנו, ששואלים כאילו מה הם יכולים להגיד לציבור. השגרים הכי טובים שלנו זה הציבור שלנו, ששואלים מה הם יכולים להגיד. כן. נכון להיום, אין בישראל, בטח לא בטלפים שלנו, את הנגיף הזה לא היה, סביר להניח שגם לא יהיה. הטלפים מואשמים נורא בקלות באיזושהי נשאות של מחלות, בגלל שהם יכולים לקחת את המחלה ולחיות איתה. רק בגלל זה, לא בגלל שהם המפיצים שלה. שוב, נכון לעכשיו, הכל יכול להיות בהמשך, נכון לעכשיו, הטלפים שלנו בישראל בריאים ומעממים, ואין גם קשר בין הטלפי הפירות לטלפים שאנחנו מדברים שם, הטלפים שלנו אוכלים פירות. אני הבנתי שהתפרצות נעשתה בכלל באיזשהו שוק דייגים בסין. זה קצת נכון, כאילו נורא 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 מקרי, אבל... שאלה לא, לי, אבל שוב, בארץ, הרי גם בארץ ככה אין לדאוג. את מרגישה שיש את אמונות תפלות, יחס עוין כלפי הטלפים כאן בארץ, זה בטח לא ישפר את היחס, מה שקרה שם בסין. נכון, ולכן כל פעם שאנחנו כן מדברים עם אנשים ששואלים, אנחנו אומרים דבר מאוד מאוד פשוט. גם כשהיה שפעת העופות בישראל וגם כשהיה את הפרה המשוגעת, לא שמעתי את הציבור ואת התקשורת רצה וצועקת להשמיד את כל הפרות ולהשמיד את כל העופות, כי זה מה שאנשים אוכלים. אבל איכשהו כשזה מגיע לטלפים, נורא נורא קל ישר למדר אותם ולהאשים אותם ולקרוא באיזושהי קריאת שווא של להרוג את כולם ולפחד מהם. רוצים לטפל במחלות, סבבה, בואו נעשה כמו שעשיתם בפרה המשוגעת ובשפעת העופות, שזה בעצם לא היה יותר מדי. אין צורך ישר לרוץ ולבקש כאילו לקרוא לאיזשהו רצח של מלאכים ולפחד מטורף רק בגלל שזכה שיותר קלנו לבקש להשמיד אותה, בגלל שהיא לא המזון שלנו. נורא ליפשיץ, שלא תאפשר להוציא לשון הרע על הטלפים, הרבה תודה לך. בכיף, ביי. אוהב את הטלפים. ערב ערב כל יום, 5 דקות לפני 5, מיד אחרינו אראל סגל, וב10 דקות לשבע, העולם היום. מואב ורדי, מואב, מה שלומך? מה אצלך? שלום שלום, הערב אצלנו, בין היתר, כולנו יודעים שעדיף לא לעשן, לרגל יום הסרטן העולמי החל היום, נדבר על מחקר חדש ואופטימי, שמוצא שהריאות שלנו יכולות להשתקם גם לאחר שנים ארוכות של עישון. וגם, תערוכה חדשה בלונדון חוקרת את הקסם של הפטריות, לא רק אלו שעל הצלחת, אלא גם באומנות ובתרבות, נבדוק למה הן מרתקות אותנו כל כך, ואיך הן משמשות גם כביטוי של תמימות, וגם כסכנה גדולה. כל זאת ועוד, אצלנו העולם היום 6:50, היו איתנו. נהיה גם נהיה, תודה רבה. מואב, שלום לאיש דסק החוץ. שוב, יואב זהבי, יואב שלום, ואתה מנסה למצוא, או הסין לפחות מנסים למצוא, למרות שזה מאוד קשה, איזה שהם קורטובי הומור פה ושם, בניסיון ככה לשמור על השפיות במכה הזאת שנפלה עליהם. כן, אמרנו 427 הרוגים ברחבי העולם, 425 מתוכם בסין, ובכל זאת, כן, יש איזה ניחוח של הומור שיוצא מסין היום. אני רוצה לראות לך סרטון, דובי, שפרסם עיתון שנקרא Global Times, שהוא ככה שופר השלטון, אתה יכול לראות כאן אנשים, כן, מפריחים. כן, לא, צריך להסביר, זה מצלמות טרמיות, כן? אלו מצלמות טרמיות שהונחו... שמשתמשים בהן כדי למצוא אנשים שהם מפיצים חום גבוה מדי. בעיקר במסופי תחבורה גדולים, כמו תחנות רכבת וכמו שדות תעופה. עכשיו, המצלמות הטרמיות האלה הן בעצם רואות הכל... נהיה פסיכופת שאסף את הדברים האלה. למשל את הדבר, כן, שמסומן בחץ. עכשיו, הבנתי, כן, נהיה פסיכופת, אמרנו, כן, זה העיתון הרשמי של המפלגה, שופר המפלגה. Global Times, עיתון סיני שככה מייצא את עצמו לכל העולם באנגלית. עכשיו, לא רק שהם מראים לנו את הביצוע של הדבר כן. הזה, כן, או שנקרא לזה איך שאתה רוצה, אלא גם מלווים את כל הסרטון במוזיקה מאוד משעשעת כדי להעצים את הגיחוך. אוקיי. אז בואו נשמע את זה. נשמע, אוקיי. הלוואי שזה היה מצחיק. זה רשמי לגמרי, זה לא איזה יוזר משונה. הלוואי שזה היה מצחיק הקורונה הזאת, ונראה לי שהווידאו הזה זה מבחינת אופיום להמונים שיראו וישכחו. אבל זה רציני הרבה יותר מזה. ובאווירה הזאת, או איזה
קטע שנגזר משלשום, מאירוע הטרור בלונדון? כן, הקטע הזה משתחרר ביממה האחרונה. עכשיו, תראה, יש אנשים שברגע שיש לאדם אירוע טרור, הם מפחדים, זה מה שקורה בדרך כלל, אבל יש אנשים אחרים, למשל, שדואגים לשמור על הבטן של הלקוחות שלהם, כי הם חושבים שזה עדיף אולי על הביטחון האישי של אותם לקוחות. תראה מה קרה במסעדה, ממש סמוך לאזור פיגוע הדקירה שאירע בלונדון שלשום, ובו נתקרו שלושה בני אדם, תראה את הדבר הזה. אדוני, ביתו של האנגלי, מבצרו וארוחתו, מצודתו. יותר מזה, תראה אבל איזה שירות, המלצרית רצתה לדאוג שהלקוחות ירגישו הכי בנוח שאפשר. נכון, זה גם לא בריא לאכול מהר מהר ואפשר להיחנק מזה גם. בהחלט כך, דובי, ובסופו של דבר, לפי מה שאנחנו יודעים, כן, הלקוחות כן התפנו בהוראת המשטרה. נזכיר שוב, שלושה בני אדם נתקרו באירוע הטרור הזה בלונדון, אחד מהם במצב אנוש. המפגע היה מוכר לפני כן למשטרה, הוא ישב אפילו בבית הכלא. שמע, ותמיד באנגליה, שמסיימים ארוחה, יש חשש שזה יהיה איזה קידני פאי, שזה לא כזה טעים, אתה יודע. אולי הם אוהבים את זה, אבל אם זה כל כך מצליח שם עד היום, כנראה שיש לזה מקום גם בתרבות האנגלית בשנת 2020. לסיום, דונלד טראמפ, מה הוא מעולה לפעם? תראה, הנשיא האמריקני, אנחנו יודעים שהוא מאוד חרד להמנון של מדינתו, כמו מנהיגים אחרים בעולם, אנשים בעולם, והוא רק לפני שנתיים. איפה קנזס סיטי מאז? אני חושב שהוא למד את הלקח, אחרי שהוא אמר שקנזס סיטי נמצאת בקנזס, אבל היא נמצאת בכלל במיזורי, אחרי שהוא בירך אותם על השחייה בסופרבול, כן. אז מה הפעם? אז תראי, אז הפעם באמת, אנחנו מכירים, הנשיא מאוד מכבד את ההמנון, ואומר שכולם צריכים לעמוד. עכשיו שנתיים אחרי מחאת הפוטבול, שבגינה פרץ כל הדבר הזה. כן, האיש לא ממש עומד, הוא רוקד, הוא מנצח על התזמורת שהוא צופה בה בטלוויזיה. זה קרה באחוזה שלו בפלורידה, במרמלגו. בוא נשמע. כל מה שצריך לעשות זה לקחת ריטלין, וזה מטפל בהפרעות הקשב. אני חושב שאם הוא מאוד רוצה, הוא גם יכול לעמוד ככה בלי לזוז. רק נגיד שזה פורסם בעיתון מיאמי הראלד, ובבית הלבן לא הגיבו בינתיים לדיווח, לסרטון הזה. אבל שוב אני רוצה להגיד, דובי, רק לפני שנתיים טראמפ יצא נגד אותם שחקנים, חלקם שחורים, שקראו ברך במהלך מחאת ההמנון בפוטבול, בספורט הזה, כן, במחאה על היחס של השלטונות לאוכלוסייה השחורה בארצות הברית. הוא טען שצריך לכבד את ההמנון, כן, ולעמוד זקוף, הוא בעצמו לא ממש עושה את זה. נאה דורש, נאה מקיים, לא חל אצלו שם באחוזה בפלורידה. אולי הוא לא חשב שיצלמו אותו, שהוא באמת התרגש מהסופרבול ככה. מר במר אלגו. תודה רבה לך, יואב זהבי, תודה. תודה, דוד. שימו לב, הפרפר חוזר 16 שנים אחרי שירדו מהמסך, מסך הטלוויזיה החינוכית, אוזנו לישה ביבץ. גיבורי פרפר נחמד, חוזרים לכאן חינוכית, התאגיד, תאגיד השידור, הזמין הצעות להחיות את התוכנית הזו. אנחנו אומרים שלום לבובנית, איילת לוין, הידועה יותר כנולי מפרפר נחמד. שלום לכם, שלום לכם. שלום, שלום איילת, שלום לכולכם. אני טוויטי. שלום טוויטי, שלום נולי, שלום איילת. שלום. שלום, אז אני מניח שגם אצלך אמר איזה... אני חייבת... כן, בבקשה. אני חייבת לפני כן איזושהי דברי הסבר, כן. כיוון שזאת לא נולי שנגנבה. לא את גנבת את נולי. כי דובר על בובות. כן. לא אני גנבתי, אני עובדת איתה כבר שנים רבות, אני מופיעה איתה, זאת בהצגות ילדים. זאת נולי המקורית זאת שלך? היא... לא ידך הייתה במעל. היא מקורית. מה נולי אומרת לא על הקאמבק? במעל. אני מאוד שמחה, אני מאוד מקווה שכל המסרים יהיו אותם מסרים. כן. על אהבת חברים, על כיבוד החברים, כל המסרים שהיו בפרפר נחמד,
בפרפר נחמד, הם המסרים שצריכים ללכת איתם הלאה. אז בואו נראה קטע מי, מי בפרפר נחמד של השנים ההם. הנה. נולי, אני לא רואה אותם. אולי אתם ראיתם אותם? ביי! הבנתם אותם כך! אחרי שקלנו אותם. נורא! אוסה, נא, בואי נתחבא. ונביא לדוברה עוד פעם. בסדר. אבל עוד לא אמרתם שלום לילדים. נכון, נופה. אוסה, תגידי שלום. שלום ילדים. ועכשיו נולי? שלום ילדים. אני נולי. אוסה, בואי נתחבא ונביא לדוברה עוד פעם. עופרה ויינגרטן בתפקיד עצמה, ואת בתפקיד נולי. אגב, למה נולי קיבץ היה בץ קבוצה ואוזה יבזה? איך אפרוח קיבל את השם נולי? זאת שאלת השאלות, אז זהו. בץ הוא באמת צב. נולי נקראת על שמה של נולי עומר, הבת של עין הלל. כן. וזה כבוד הוא לי, כיוון שבאמת כולם נקראים על שם... אני שומעת את ההד שלי, על שם חיות, ואני על שם עין הלל, שגם אני קיבלתי את ההשראה ממנו, והיום אני באמת כותבת שירים, ועשרה ספרים שכתבתי בהשראתו. נשמע טוב. בוא נחזור לימים ההם, ימים מאוד נאיבים, שהילדים היו מרוכזים מול מסך, ולא באפליקציות שלהם, ולא באייפדים שלהם. אפשר לרכז צפייה היום סביב... הערכים החינוכיים והסגנון של פעם, או שזה יצטרך להיות אחרת? האמת שאני חושבת שזה קצת יהיה קשה, כיוון שהילדים שלנו הם לא אותם ילדים שגדלו על אותם ערכים. הילדים שלנו היום הם קצת חסרי סבלנות, קצת היפראקטיביים. תהיה בעיה, אבל אני אומרת שאם כבר עושים משהו, אז להמשיך עם אותם מסרים, כיוון שהם חסרים לילדים של היום. הם לא יקלטו את מה שאנחנו אומרים, אבל אנחנו חייבים להמשיך, כי כשאנחנו פותחים היום טלוויזיה, אנחנו כל הזמן רואים את האלימות, דברים מפחידים היום, וצריך להכניס לילדים את זה למרות ש... הם לא מקשיבים לנו. תגידי, איילת, היית חוזרת אל תוך השרוול של נולי? לא היו... כבר מחר? בוודאי. כן, אני מוכנה לחזור. אני מאוד שמחה, מאוד אשמח, והלוואי. החוזה כבר מגיע במייל. הרבה תודה ובהצלחה בפרפר נחמד 2020. תודה רבה לך, איילת. תודה רבה. וגם לנולי. תגידו שלום ולהתראות לאביב שבא לבקר השבוע. הימים החמימים עומדים להסתיים. כבר ביום חמישי החורף ישוב בעוצמה. חזית כאן 11 שעון וקסלר איתנו. שלום. עם שלג. בירושלים. בכותל. רגע, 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 רגע. אז נתחיל מההתחלה. בדיוק, בוא נתחיל מההתחלה, ובוא נשאיר את העניין הזה עדיין קצת בסימן שאלה, לא עם סימן קריאה. אני מבין שאת לא מוכנה להתחייב. על חלק מהדברים כן, אבל תכף אני אגיד לך בדיוק על מה. קודם כל אנחנו בפני עלייה בטמפרטורות. מחר אנחנו מדברים על טמפרטורות ממש גבוהות. יותר חם? יותר חם, גם מחר וגם בחורתיים. מולי פחות חם. לא, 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 לא. אחר כך יהיה פחות חם, אבל תראה, רביעי מחר 15 מעלות בירושלים, 20 בחוף, מחר. זה בדיוק מתאים לפתיח שלך. וואי, זה סוף שבוע הוא באמת שבת. יום חמישי עוד עלייה בטמפרטורות, רק יתחיל להיות ככה יותר מעונן. השינוי באמת יהיה בתוך יום חמישי. אבל הוא יתחיל בשעות הלילה מאוחרות, רק בלילה, כלומר בין חמישי לבין שישי, וזה לא יתחיל בעוצמה רבה, זה יהיה מין גשם מינורי כזה ולא מאוד משמעותי, שיכול לרדת דרך אגב כמעט בכל מקום, גם באזורים הדרומיים. גם ביום שישי זה יתחיל מאוד מאוד רגוע בבוקר, כלומר לא לקום בבוקר ולחשוב איפה זה הרע, לא רואים כלום, אבל לאט לאט נתחיל להרגיש את הרוחות מתחזקות והטמפרטורות יורדות, ויתחיל להיות אביך מכל הרוחות האלה, בלי הגשם הרציני, אבל אז מגיע יום שישי בצהריים. שאז הכל משתנה והופך להיות דרמטי יותר, ממש מזג אוויר סוער, גם רוחות חזקות, גם הרבה מאוד גשם, גם ירידה ניכרת בטמפרטורות. בממדים של הסערה הגדולה אז עם השיטפון והצפה והזה, או שאנחנו מדברים על זה? לא, לא, בכלל, מבחינת כמויות המשקעים לא רואים במקום אחד כמויות מאוד גדולות, כמו שהיה ברור אז, למשל, שחששנו כל הזמן מפני הצפות לאורך מישור חוף ובשפלה, ואמרנו רואים את זה ויודעים וזה. נכון. זה לא ברמה הזאת, אבל זה כן חורף יפה, עם סופות רעמים וברקים, וברד, והסיפור של השלג,
אני רואה שאתה ממש מחכה. בהחלט. מתחיל מיום שישי בלילה, בין שישי לבין שבת, בערי הצפון, די בטוח שירד כמעט בכל המקומות, שלג. בערי המרכז... חרמון גולן צפת? כן, גם צפת, בתוך הסיפור הזה. בערי המרכז... ערי האדר. ערי הרדאר, כן. מה עם ערי האדר? בערי המרכז אנחנו מדברים על שלג שירד בין שישי לבין שבת, אבל בעיקר במקומות הגבוהים יותר. כלומר, לא בטוח שזה יגיע לכל השכונות בירושלים, רק לשכונות הגבוהות יותר. יש פערים מאוד גדולים גם בירושלים עצמה. 800? 800, כן. הרדאר, 800-900 אלף. אוקיי, כן. אצלכם ירד. כן, הרדאר זה אחד המקומות היותר גבוהים. אם מדברים על ערי המרכז... הכינו את הגזרים ואת כן, אבל תראה, אני חייבת טיפה להרגיע את ההתלהבות. לא נערם. כי זהו, בשבת בבוקר עוד יכול לרדת, אבל מהר מאוד אחר כך זה יהפך להיות גשם. ואז גם מאז שבמידה וירד ואיכשהו קצת נערם, לא. אז יעלה מאוד מהר. אז יהיה יותר לשבת בבית החם ולראות את הפתיתים, ואז להגיד, וזה נגמר. ולהגיד, שרון צדקה. ואז יישאר רק עם הגשם שימשיך ללוות אותנו, שדרך אגב יירגע כבר בשבת אחרי צהריים, ויום ראשון זה יום מאוד מאוד קר. שתהיה שבת סומה, גם בהרדאר. תודה רבה. תודה, שרון. תודה. זוכרים את האיש שצץ לו לפתע פתאום בלב הכנרת בשנים עברו? אלה תמונות ששייכות לימים עברו, נעלמו בשבועות האחרונים, המפלס ממשיך לטפס, האיש שצץ שם כבר נעלם, כמעט לחלוטין. שלום לאושרי אלוז, מהנדס רשות הכנרת. שלום לכולם, אהלן. בדרך כלל אתה יודע, האם זה דבר שהנפש ככה יוצאת אליהם, בתאילנד, ביוון, אבל את האי הזה בכנרת ממש לא אהבנו. נכון מאוד. בעצם האי הזה נגלה אלינו בסביבות שנות ה-90, ומאז הוא מלווה אותנו כל תקופה כאשר המפלסים של הכנרת יורדים. בפברואר 2019 ממש חווינו את האי במלואו, היה אפשרות אפילו ללכת מאיפה שאני עומד, ללכת ברגל לאי, והיום אנחנו נמצאים במצב אחר לגמרי. כל החופים שהכרנו שנגלו אלינו בעקבות ירידות המפלסים נעלמו, היום הם מטובעים במים, וכמובן כדי להגיע מאיפה שאני עומד לאי צריך כבר לשחות. אז עכשיו, כמו שאנחנו רואים, זה רק הצמחייה, הכיפה הזאת, נכון, משמאל הכתף שלך, זה הדבר היחיד שנשאר מהאי הזה. עוד כמה סנטימטר וכבר לא יהיה ממנו שום זכר. נכון מאוד. כבר היום במפלסים, לדעתי האי כבר מכוסה, זה רק הצמחייה העליונה שהצליחה להתפשט על האי מבצבצת במעלה. ואני מאמין שעוד מספר סנטימטרים כבר כל הצמחייה תכוסה במלואה. הנה האי כמו שהכרנו אותו בעבר. אגב, מישהו נתן לו שם? יש שם לאי הזה של הכנרת? את האמת אני לא יודע. אני לא יודע. סנטוריני דלטבריה, משהו? משהו בזה? לא. זה, בשבילנו זה אי הדרומי בכנרת. אי הדרומי. אנחנו רואים אותו מדי כמה שנים. אז מה שלום המפלס? כמה רחוקים אנחנו מכנרת מלאה? מה קורה עם סכר דגניה? האם כבר העונה או רק בעונה הבאה? זהו, אנחנו, למרות שהחורף הזה התחיל כחורף לא מבטיח, התברר בדיוק להפך, לשמחתנו. מתחילת החורף מדובר על עליית מפלס בכנרת בסביבות המטר 67 סנטימטרים, שזה נתון מאוד מרשים. עוד שיא ששברנו במהלך חודש ינואר, שיא של 28 שנים האחרונות, מ-2092, הכנרת עלתה בחודש אחד, בחודש ינואר, בסביבות המטר 27 סנטימטרים, שזה בהחלט נתון מרשים מאוד. לגבי פתיחת סכר דגניה, כל הגורמים שערוכים לגבי פתיחת הסכר במהלך חורף 2020, מתארכים את המצב שיש כ-50% התכנות לפתיחת הסכר עוד השנה, עם איזשהו מבט, עם אחוזים הרבה יותר גבוהים לגבי חורף 2021, של אחוזים הרבה יותר גבוהים לפתיחת הסכר. אז להתעזר בסבלנות, אתה אומר, למרות הזרימה בנחלים, למרות הפשרת שלגים, אולי עוד איזה אירוע גשם, בכל זאת כל תקוותינו ותפילותינו יתגשמו כנראה בחורף הבא, לא בחורף הזה. נכון, נכון. כי חורף הבא אנחנו מתחילים עם מפלסי כנרת הרבה יותר גבוהים, ובתקווה שיגיע אלינו עוד חורף טיפה מעל הממוצע, אנחנו נהיה כבר הרבה יותר מוכנים לפתיחת הסכר.
אושרי אלוז, שלא יחזור האי הנעלם, שיעלם ויישאר שם למטה. ותודה לך. תודה לכם. עד כאן ערב ערב, מיד אחרינו הראל סגל. לא ניפרד בלי מבט לאחורה. התחממות אתמול ביחסים בין ישראל לסודן, כשנתניהו פגש את הסודני על אדמת אוגנדה, החזירה אותנו לסודני שהיה פעם הכי מפורסם בישראל, הרבה לפני הפליטים מסודן. זה היה אריק איינשטיין ממערכון חידון התנ״ך של חבורת לול. היום זה נראה גזעני להפליא, אבל אז זה... מה זה יצחיק אותנו? הנה. היכן מוזכר הפסוק גפן במובן גפן, והיכן גפן במובן גפן? הגופן, יו, אה, יו, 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 יו. אלסו, שרחה הבא, תן לו עם הגוח. מה הוא קופה? אני רואה את הסודני מזלק למקומו, אך בהיותו אלוף בוקס בארצו, התנועות האינסטינקטיביות כלפי הגונג הן אינסטינקטיביות בהחלט. איפה נאמר 11 פעמים בספרי נביאים ראשונים ואחרונים משתחת גפנו ותחת עינתו? על זה הוא לא ענה. הוא ענה. מי? מה? זה החבשי ענה. הוא לא חבשי, הסודני. החבשי ענה כבר? חבשי סודני, הסודני קיבל כבר. הסודני? הוא מסודן. אז הוא שואל אם זה חרד ברוטות? אחרת ברוטות. מה הוא קופה?